המערכת הפעלה של הטלפון, החזירים היהודים המטומטמים עם השגיאות כתיב שלהם, מעל 80% מטומטמים, בני מטומטמים עם שגיאות כתיב, דפקו לי והרסו לי את כל המערכת הפעלה, החזירים האלה. כל דבר צריך לעשות איזה 4-5 פעמים, הטלפון כל היום מחובר למתן, הפליצות, בני פליצות האלה. שום דבר לא נשמר, כל דבר נסגר באמצע, נתקע. ימח שמה, פיצצו לי גם את המכשיר טלפון עם המזבלת של היהודים. לא רק את המוח ואת הגוף, לפחות שעופו מהמכשירים האלקטרונים, החזירים האלה. במחשב אני לא משתמש בגלל המחשב, גם בטלפון אני לא אשתמש בגללם גם. ימח שמם ושם זכרם. עוד הם ממשיכים לענות אותי לענתם גם עכשיו. 3:59, יום שישי, 14 באפריל 2023, הם גם מונעים ממני ליד בבית שלי, והם מונעים ממני להיות בתוך חלל סגור, שאני ככה מתחת לכיפת השמיים כל הזמן, עם כבלים מעריכים. גם הם לא, זה לא מוצא חן בעיניהם, גם שאני עושה עם כבלים מעריכים. הם רוצים שבכלל לא יהיה לי טלפון ושלא יהיה לי אינטרנט, שאני אהיה כמו הבן אדם, האדם הקדמון, לענתם, כשהם לוחצים לי על כפתורים במוח. ימח שמם, כל פעם שאני מחבר את הטלפון למתן, הם עושים לי במוח זמזום, כאילו שדדתי בנק, את הטלפון שלי, כל פעם שאני מחבר אותו למתן, ימח שמם ושם זכרם. המשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח בכפי שהם עשו לי.